דוגמה נוספת לעיצוב הפרק הזה שהראיתי כאן על חנוך לוין, שמתי כאן את הכותרת, את הטקסט בצד שמאל ואת הכותרת כאן בצד. אינני שבע רצון לגמרי מהכותרת חנוך לוין, בואו נראה. אני עמוד פה על הפינה, ימין בעכבר, ויש בי כאן את התפריט הרלוונטי, נלך לעיצוב צורה. אתם רואים כל מיני אפשרויות, כאשר אנחנו מדברים על תיבת טקסט, על כל הקטע של הטקסט. גם על האחרים אני ממליץ לכם לעבור ולראות מה יש. א', יש אישור אנכי, אם אתם רוצים ליישר לכל מיני כיוונים, אותי מעניין הכיוון של הטקסט. אז אתם רואים כאן אפשר לשנות, למשל בצורה מוערמת, אז חנוך לוין יכתב בצורה שכזאת, גם מעניין, או שאנחנו רוצים להעמיד אותו על הראש. אז אנחנו פותחים פה עם הימיני בעכבר, אמרנו עוד פעם, בוחרים את הנושא כאן של תיבת טקסט, והפעם נניח צורה שכזאת, הנה כאן חנוך לוין, ואת הכותרת הזאת בעזרת קונטרול וסוגריים אני בהחלט יכול להגדיל, הנה כאן בצורה יפה. האמת היא שאינני חושב שצריך כאן את העיצוב הפנימי, את הצבע, כי אני רוצה לשמור על הכותרות, אז אנחנו יכולים בחלק של צבע המילוי לסלק אותו. אז אם ניכנס כאן לנושא של עיצוב אובייקט, יש לי כאן את צבע המילוי, מילוי צורה, נגיד לו בלי טובות. ואז כל אותם מסגרות וכל מה שהיה בהחלט יישאר. אז זה עוד צורה שככה רציתי להראות שאפשר לשחק עם הכיוונים של הכתיבה. האמת היא שכל הפרק הזה נמצא לכם באייקון פה. יש לכם כאן מספר אפשרויות, אפשר לבחור ככה, אפשר לבחור ככה. הנה כאן צורה שכזאת, או רוצים בצורה מוערמת וכן הלאה. אז גם דרך התפריטים, גם דרך האייקונים השונים ניתן לשנות.